שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקום. הנסיך הפרסי חוזר בגלגול נשמות חדש ומפנק. הזקנים שבינינו מכירים את הסדרה האיקונית עוד מימיה הראשונים כפלטפורמר דו-ממדי אכזרי וממכר, בו הנסיך קפץ בזהירות בין רצפות שבריריות ומלכודות משוננות, שחוסר דיוק של שבריר שנייה הוביל למוות מהיר ואכזרי. גלגולו השני של הנסיך הופיע אי שם בתחילת שנות ה-2000 עם קונספט שונה לגמרי ונסיך שרירי ואקרובטי מאי פעם בסדרת משחקי הנסיך הפרסי וכל הזמן. יוביסופט רכשה את המותג ויצרה ריבוט מוצלח שהפך את הסדרה לאקשן פלטפורמר תלת-ממדי, בה הנסיך מסוגל לרוץ ולקפץ בקלילות בין קירות, לבצע פעלולי פרקור מטורפים שבהמשך השפיעו מאוד על יצירת סדרת אסאסינס קריד, ולהשתמש בסכין הקסומה שלו בכדי לשנות את זרימת הזמן ולצלוח אתגרים בלתי אפשריים. 14 שנה מאז יציאת המשחק האחרון של הפרינס, הצוות מאחורי ריימן מחיה את הסדרה מחדש, וגם הפעם מדובר בשינוי דרסטי שמשנה את הקונספט לחלוטין. הנסיך הפרסי והכתר האבוד הוא אקשן פלטפורמר דו-ממדי מז'אנר המטרוידבניה, שיהיה מוכר לכל מי ששיחק במטרויד, אורי אנד דה בליינד פורסט, הולו נייט ואפילו גריים הישראלי. למי שלא יודע מה זה מטרוידבניה, אנסה להסביר על קצה המזלג. מדובר בתת ז'אנר של אקשן פלטפורמרים, בהם דמותנו תלמד יכולות מתקפה והתניידות שימושיות ביותר במהלך המשחק, שיהפכו לכלים קריטיים להתקדמות לאזורים חדשים, ולא פחות חשוב, חקירה מחדש של אזורים קודמים ומציאת שדרוגים שלא היו נגישים לנו בעבר. אם אתם אוהבים את הרעיון של שליטה בדמות שמתחילה במצב בייסיק, אך הולכת ומשתדרגת עם מגוון יכולות מפתיעות שיאפשרו לכם לגלות עוד ועוד אוצרות וסודות, שווה לכם בהחלט לבדוק את הז'אנר. יוביסופט כבר הוכיחה בעבר שהיא מסוגלת לייצר טייקים מעניינים משלה למשחקים האהובים, כמו במקרה של הזלדה-לייק אימורטלס פיניקס רייזינג, ועכשיו מוכיחה זאת פעם נוספת עם מטרויד פרסי ייחודי משלה. בכתר האבוד נגלה כי הנסיך הסן נחטף, ולא עומד להיות האבטר שלנו הפעם. במקומו נגלם את סרגון, לוחם בצבא האימורטלס העוצמתי שיוצא בעקבותיו להרפתקה מלאת בגידות וטוויסטים ברחבי הממלכה ומעבר. יוביסופט שמה את המפתחים האגדיים של ריימן על גלגול הנשמות השלישי של הנסיך, וניסיון העבר העשיר של הצוות במשחקי פלטפורמינג מורגש בכל רגע ורגע. גיבורנו רץ, קופץ, נלחם ומקפץ בין קירות בקלילות, והשליטה בו תמיד מרגישה ריספונסיבית ומספקת. וכך היא צריכה להיות, כי המשחק מלא באתגרים שידרשו הכרה לעומק של כל אחת מהיכולות שנלמד, ויציב אותנו בפני מספר אתגרים מורטי עצבים. בגזרת הקומבט, סרגון ילמד מגוון אדיר של תנועות, קומבואים ויכולות אולטימט שניתנות עם הזמן, ויצטרך להשתמש בכל כלי בארסנל שלו על מנת לשרוד את גלי האויבים והבוסים המאתגרים הרבים שבדרכו. הלחימה, כמו הפלטפורמינג, מהירה ומספקת ביותר. בפן הגרפי, הארטסטייל של הדמויות פחות דיבר אל האישית, אבל השלבים עצמם עמוסים בכל כך הרבה פרטים וסודות מכל טוב, שזה לא באמת שינה לי. גם העלילה לא סחפה אותי במיוחד, אבל אולי במקרה שלכם תרגישו אחרת. בעיקר לאור העובדה שרובה מועברת בקופסאות טקסט מעייפות, כשהסצנות המושקעות שמורות בדרך כלל להתפתחויות משמעותיות בעלילה. אם אתם מעריצים ותיקים שהסדרה, כמוני, אולי תיתו למה יוביסופט החליפה את הגיבור האיקוני בדמות חדשה עם עיצוב מודרני שמרגיש קצת פחות קשור לתקופה בה מתרחש המשחק. האמת, אין לי תשובה קונקרטית מעבר להנחה הסבירה שזה ניסיון להחיות מותג ישן עבור קהל שלא מכיר את הדמות. אני מאמין שזה היה פועל באותה מידה גם אם היינו שולטים בנסיך כרגיל. אבל כשלמשחק יש גיימפליי כל כך מענה, קשה להתמקד בשטויות השוליות. יכלו באותה מידה לקרוא למשחק החתיך הארסי, וזה לא היה גורם לי לרצות להפסיק לשחק. לסיכום,
הנסיך הפרסי והכתר האבוד הוא שינוי מרענן עבור המותג הוותיק, וז'אנר המטרוידבניה מרגיש ממש נכון לסדרה, כמו סוג של שילוב של שני הגלגולים הקודמים של הנסיך. אני עדיין מייחל לעוד הרפתקאות תלת-ממדיות אפיות בכיכובו של הנסיך המקורי בעתיד, אבל אם שמים בצד את שם המשחק, הכתר האבוד הוא אחד מהמשחקים הטובים ביותר של החודש, ואחלה פתיח לשנת גיימינג חדשה. הציון שלי לנסיך הפרסי והכתר האבוד 85 מכל טוב. ועכשיו תורכם חברים, מה אתם חושבים על המשחק? האם 2024 תהיה שנה מוצלחת כמו 2023? כתבו לי בתגובות, תנו לייק לסרטון ונתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.